בשבועיים לתוך החופש הגדול יש כמה מפורסמים שמצאו זמן לקחת גלשן ולרדת לים. אושרי כהן, אלי פיניש, חיים אתגר וגיל קופץ' הגיעו השבוע לתחרות השנתית של ארגון גולשי הגלים בישראל. בין ים המתחרים המקצוענים נפתח לכבוד הארבעה מקצה מיוחד למפורסמים. חיים אתגר על הגל, רץ! מי זה הגולש על הגל? על החוף בין כל הביקיני מצאנו גם את אנחל בונני ואיתי תורג'מן, החבר של אושרי כהן, שלמרות התמיכה מהבית, סיים אחרון. יש, ניצחתי. קופץ' כתב את המקום השלישי, חיים אתגר יצא מאוכזב עם מדליית הכסף. יש דברים שהשתיקה יפה להם, גם אלי יודע, אבל אני ג'נטלמן. מה, אנחנו כולנו גלשנו בינוני היום. זה היה השיא שלי. זה היה בשבילי. אז מגיע לי. ופיני, איש המנצח הגדול, לקח איתו הבית הגלשן שיוכל להמשיך להתאמן עד לשנה הבאה. זה לא ממש הטיפוס הגולש. מתכוונת לו בלונדיני עם שיער ארוך? אנחנו כאילו נותנים את הזווית הברזילאית של הגולשים. כן, עד כאן החדשות החמות שלנו.